השם יתברך אוהב התחלה, הוא אוהב את הראשית. הוא אוהב את הראשית של הדומם בהפרשת חלה. החלק הראשון של החלה הולך אליו. הוא אוהב את הראשית בצומח, ביקורי הפירות, מעלים בכלי מיוחד בטנא לבית המקדש, הפרי הראשון שאנחנו מגיעים לארץ אצלנו בפרשת השבוע. בחי הוא אוהב את הפטר של החמור ואת הבכורות של הבהמה, וגם במדבר כמובן הבכור. פטר בכורות, פדיון בכורות. למה הוא כל כך אוהב את ההתחלה? כי ההתחלה היא תולדה. היא תולדה של משהו חדש. היא משכיחה את כל מה שהיה, ויוצרת בתוכך איזו נקודה חדשה שאתה יכול לעלות ממנה למעלה. היום חי אלול. יש חיים בתוך אלול. בתוך אלול, בתוך כל החיפוש הזה, יש חיים. אור האורות, הבעל שם טוב הקדוש, נולד היום, ומוליד בתוך כל אחד ואחד מאיתנו איזושהי נקודה חדשה. והנקודה הזאת זה הראשית. זאת גם ההתחלה. הבעל שם טוב שייסד את החסידות, ואחריו הגיעו כל הצדיקים וכל החסידויות כולם, אומרים לנו, תתחילו כל רגע מחדש. אתם יודעים למה? כי השם אוהב התחלות. ואם אנחנו נזכה כל רגע להתחיל מחדש, עשינו את שלנו. בלי להיות עבריינים וכל הזמן להאחז בעבר, ובלי להתערק על העתיד. יום יבוא, כשיקרה, אז אני אהיה שמח, אז יהיה לי טוב. כוחו של הרגע הזה. יש חיים באלול, יהיה רצון שנזכה כל הזמן להתחיל מחדש. להביא את הראשית שלנו אליו יתברך. בשורות טובות.